שלום, אנחנו נמצאים במרכז רומי לאנדותרפיה, זה מכון לפעילות גופנית שיקומית וטיפולים פארה-רפואיים לילדים עם פתולוגיות החל מ-ADHD, אוטיזם, יתה בהתפתחות פיזית ונפשית. המטרה העיקרית של הטיפולים היא קודם כל הסתגלות לסביבה הקרובה והסביבה הרחוקה, הכוונה היא למשפחה, להוסטל, לבית ספר ולכל מוסד שילד נמצא בו, כושר גופני, והחשוב ביותר זה לתת לו כלים למודעות למצב שהוא נמצא. Скажи, ты хочешь ходить?